נאום מעלית שיעזור לך להציג את העסק שלך בסושיאל מדיה, בדפי נחיתה ואיפה לא. אז אם יש לך מוצר או שירות שעוזר לאנשים, אתה צריך להציע הצעה שיהיה קשה לסרב לה, שאנשים ירגישו פרייר להגיד לה לא. אז בוא אני אתן את הנאום מעלית שלנו, של החברה החדשה שאני הולך להקים, ותבינו על מה מדובר תוך שתי שנים. היי, אני גד ממורדן. אנחנו עוזרים לבעלי עסקים לסגור יותר לקוחות על ידי ניהול חכם לידים אוטומטי וידני. ככה עזרנו למטפלים זוגיים להגדיל את המחזור מחירות שלהם פי 2 תוך 90 יום בלבד. אז הנאום מעלית יצא טוב? מה עשינו פה בעצם? הדבר הראשון והחשוב ביותר הוא לזהות ולהגיד את הבעיה שיש לאבטר שלנו, ללקוח שאנחנו יכולים לעזור לו. לאחר מכן אני מוסיף את הפתרון שעונה בדיוק על הבעיה הזאת. ולסיום, אני אחלוק הוכחה חברתית שהיה לי כבר עם אחד מהלקוחות עבר, שהיא בעצם דוגמה איך המוצר או השירות שלי עזר לאותו אבטר מסוים. אז תדאגו שאתם שומרים את הסרטון הזה כדי שתוכלו להכין את הנאום ספיץ' מעלית שלכם בצורה הטובה ביותר. ככה שאם תפגשו את אילון מאסק או ג'ף בזוס במעלית, תוך חצי דקה הם ירצו להשקיע בכם. אל תשכחו לעקוב אם מעניין אתכם שיווק עסקים, כסף ומה לא.